אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. גלי השמחה צריכים להציף אותנו. מאיפה הם נובעים? מתורתנו, ממעיינות הישועה שלנו. יש לפעמים שאנחנו מצליחים, יכולים לבטא את זה. השנה, מקצוק העיתים, אנחנו צריכים להתכנס. נשמח בישועת השם, נשמח בתורה, נשמח בתורתנו, נשמח בנשמתנו. ונזכה שעוד הגלים יציפו את כל מרחבי ארצנו, את כל מרחבי אישיותנו, את כל מרחבי מדינתנו, את כל מרחבי עמנו. עד שהשמחה תפרוץ ותעלה מעלה-מעלה, ממעיינותיה אל כל צופוצותיה. זמן שמחתנו, חג שמח ומועדים לשמחה, ונשמח תמיד באשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו.